מסדר פה בסוף, רבי אומר, אין לך אמנות שעובדת מן העולם, אשלה מי שרואה את תורה ואומנות מהעולם, אוי לו למי שרואה את תורה ואומנות פגומה. הגמרא אומרת. אני זוכר שאני סיימתי מסכת קידושין בישיבה, אז ראיתי באיזה ספר ישן שהוא פירש את זה ככה. הגמרא אומרת במסכת סוטה, שיוסף הצדיק ויהי היום ויבוא הביתה לעשות מלאכתו. הגמרא אומרת שיוסף כמעט עבר עבירה, ודמות יוקנו של אביו נראתה לו בחלון, ואמר לו יעקב אבינו, אמר לו יוסף, עתידים אחיך שיהיו כתובים על אבני האפוד ואתה תהיה חסר. אז הוא לא עשה עבירה. זאת אומרת שיוסף מכוח דמותו של אביו ניצל מהעבירה, ניצל מהחטא מכוח דמותו של אביו. רק סתם בדרך אגב חשבתי פעם, למה כתוב, אמנם כתוב שכל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה. אנחנו אין לנו השגה בגדלות של השבטים ובמה שהם עשו, והגמרא, כאילו רבותינו היו מסתכלים על המעשים של האבות במיקרוסקופ, וכל פירור אבק היו אומרים זה טעות, זה חטא, זה לא. אבל מה שכתוב אצלנו, כתוב שהמדרש אומר שמטרונית האחת פגשה את אחד התנאים, אז היא אמרה לו, מה התורה שלכם, אתה עוד תגיד שהתורה שלכם אמת, כן? אמרה לה, למה? אמרה לו, איך יכול להיות? התורה מעידה על יוסף, יוסף יפה תואר ויפה מראה, ומצרים הייתה מלאה בטומאה, והתורה ויוסף לא עשה כלום, איך יכול להיות? אמר לה, את חושבת שהתורה ככה מכסה? ותראה על ראובן מה כתוב. על ראובן התורה לא חיסתה, התורה אמרה שהוא עשה עבירה. אז אם יוסף היה עושה עבירה, אז התורה לא הייתה מכסה. ואם התורה אמרה שיוסף לא עשה שום דבר, אז יוסף באמת לא עשה שום דבר. אז שאלה היא ככה, באמת, כתוב שיוסף לא עשה עבירה. למה? כתוב שדמותו של אביו נראתה לו בחלון. אז למה לראובן לא נראתה דמותו של אביו? מה, הוא לא בן של יעקב אבינו? למה דמותו של יעקב לא נראתה לראובן וליוסף כן? מה זה משנה? אמרתי את זה? אני לא זוכר אם אמרתי, כי אני זוכר שזה רק מעובד אצלי בראש, אני לא זוכר, אפילו לא כתבתי את זה. אבל מה שכן, יש בספר צרור עמור, ופירוש השח על התורה, הוא כותב, ושם איתנו נער עברי, ושם זה כותב גימטריה, ושם איתנו גימטריה ספר. ויהי שם בבית הסוהר, שם אומר גימטריה ספר. יוסף מכוח התורה שלו, הוא זכה לנצח את יצר הרע. רק התורה לבד גררה את אבא שלו, כי כתוב שכשאדם לומד, אז יראה דמות בעל השמועה עומד כנגדו. זה הירושלמי אומר. אז כשיוסף ישב ולמד תורה באיפה שהוא היה, אז הוא נזכר, רגע, אבל מי זה היה שלימד אותי תורה? אבא שלי, יעקב. אז הוא משך את יעקב אבינו אליו לחלון, ומכוח זה הוא ראה את דמותו של יעקב. אבל אצל ראובן לא כתוב ושם איתנו. אז ראובן לא עסק בתורה וישב וגרס את מה שאבא שלו לימד אותו. אז לא היה לו את הזכות הזאת שהוא גרר את יעקב אבינו. בשביל זה דמותו של יעקב לא נראתה לראובן. אני לא יודע אם זה כתוב, לא ראיתי את זה. למה לראובן לא נראתה דמותו של יוסף, דמותו של יעקב, וליוסף כן. אבל אני חושב, לפי הפירוש הזה של השח על התורה, זה דבר נכון. יוסף עשה את זה בעצמו, הוא משך את דמותו של אביו. בזה שהוא ישב וחשב מה אבא שלו לימד אותו, אז בא לו דמותו של אביו, אבל ראובן לא. אבל על כל פנים, מה שרואים כאן, זה שדמותו של אביו, היא יכולה להציל אותו מהחטא. והאריז"ל כותב, שכשאדם יושב ולומד, והוא לא מבין מה שהוא לומד, עוד הפעם חוזר והוא לא מבין, אז הוא אומר יצייר דמותו של אביו או של רבו. וזה הוא אומר, פה נראה לי העתיקו את הזה, כאשר יצייר האדם
טוב, הוא כאן כותב על בצורה הקדושה. הצורה הקדושה שידמה בדעתו ישלים בשכלו, וזה מה שכתוב בזוהר, שהייתה צורת רבי שמעון מצוירת לפני רבי אבא. וכן כתב רבנו האריזה, כי כאשר יתקשה בדבר תורה יצייר צורת רבו, וטוב לו להבין העניין. כשאדם לא מבין את העניין, יצייר צורת רבו או צורת אביו, ויבין את העניין. אז זאת אומרת, של... ל... ל...